תמיד אוהב להגיד לנו בסיום אם הוא פותח סטארט-אפים, קובצקי בנו בסטארט-אפ, אז התברר שבשנים האחרונות גם אנחנו פיתחנו סטארט-אפ. אצלנו השיעור היום הוא חצי עברידי, קוראים להגיע לנו גם את הדבר הזה שאפשר ללמוד גם כן מהבית, ובאמת זכינו לדבר הזה. שדרגנו את השיעור, ובאמת השיעור ממשיך כל יום, מתקדמים כל יום דף. עד כדי כך שאתמול בלילה, בסוף השיעור, קובצקי, אתה שומע, אני אתמול בסוף השיעור, אמרתי להם, מחר בשם התפילה, שיעור יהיה רבע שעה. אמרתי להם, אנחנו עושים שיעור של רבע שעה, שיעור יש. ואני ביקשתי, הם לא רוצים ויתרו לי כל כך. עשינו שיעור גם של רבע שעה. אז אני ברשות הרב קובצקי, אמרתי להם, אני אעשה שיעור של 5 דקות. גם שיעור, גם זה נקרא שיעור. אז זה שיעור של 5 דקות, שיעור גמרא. ברשותכם, אנחנו לא נוותר על שיעור. נלמד היום, היתרון יהיה שב5 דקות תספיק עמוד גמרא. אפשר לראות את עמוד גמרא כל הצחקים. אפשר לראות את עמוד גמרא על המסך. אז זה יהיה עמוד גמרא שהיום אנחנו נלמד. נלמד את ב5 דקות, אבל אנחנו נלמד את עמוד גמרא היום. יש לנו סיפור בגמרא אצלנו, בן אדם רצה לקחת, רגע ועשינו קניין, זה כבר התחייבות רצינית, נכון שזה הגיע אחרי ההלוואה, אתה תהיה חייב על הדבר הזה. ואנחנו נקרא את זה בתוך הגמרא, אני רק חייב, לפני שאני אקרא את זה בתוך הגמרא, אני רוצה רק שנסביר למה אנחנו עושים סיום הש"ס. כולם עושים סיום הש"ס, עוד 3 שנים בעזרת השם כל עם ישראל יעשה סיום הש"ס של דף היומי, ואנחנו לפני 22.5 שנה, נכנס פה איזה חייטק לקהילה, לא יודע מה, שבאו ואמרו צריכים לפתוח שיעור דף היומי. ורב קובצקי, ואפשר להגיד גם את זיכרונו של מוטי זיסר שהיה פה בעצם המקור לסיפור הזה, והחליטו לפתוח פה שיעור דף היומי בקהילה. ומתי נפתח דף היומי? כשיתחיל מחזור חדש, עוד 3 שנים. רב קובצקי אומר, מה פתאום? מה, 3 שנים נחכה לרכבת, עוד 3 שנים נחכה, מה פתאום? אין כזה דבר. מתחילים היום אתם יוצאים, היום מתחילים. הרב, לא היום, צריך להתקשר לאנשים כבר, ואז הרב קובצקי הלך להתקשר לאנשים, ושאל מתי לך נוח, וככה אחד, והחליטו שיוצאים לדרך, בסוף מסכת בבא בתרא. באמצע החיים, כמו שאומרים, מתחילים עכשיו, וככה במשך 7.5 שנים, למדנו את כל המסכתות, בבא בתרא, במציע, קידושין, ברכות, למדנו את כל המסכתות, ולבסוף הגענו חזרה לנקודה הזאת, הגענו לנקודה הזאת של סוף מסכת בבא בתרא. ולכן אנחנו, הזכות שלנו לעשות את כבר פעם שלישית, חזקה כבר, ובאמת, אם יש פה כבר חזקה, אני חושב שבעזרת השם אנחנו נמשיך הלאה, ועם הלומדים את אשר ישנו פה, כמובן אנחנו צריכים להזכיר את אלו שאינם איתנו פה היום, אבל אני חושב גם אלה שאינם איתנו פה היום, הזכויות שלהם, שהם הצטרפו לרכבת בזמן, והם אדם אומר לעצמו, אני בפנסיה, כשאני זה, לא, הם הצטרפו בזמן, והם באים אחר כך לבית של מעלה ומגיעים הזכויות האלה, שהם קפצו על הרכבת בזמן, לא מאוחר מדי, תמיד יש זמן לקפוץ על הרכבת, גם הזכות שלהם באמת קיימת, ועומדת להם לעולם הבא. אנחנו נסיים את מסכת בבא בתרא ואת הש"ס כולו. והיא חטא. אני קורא את הגמרא בצד ימין למעלה, והיא חטא, שורה שנייה. והיא חטא. ערב, אדם שחתם ערבות, בשעת מתן מעות, אם הוא עשה את זה, כשהוציאו את הכסף, חתם ערבות, לא באי קניין. חתמת ערבות, לפני שהוציאו את הכסף, התחייבת. אתה עכשיו צריך לשלם, אם הלווה לא משלם. אחר מתן מעות, אם הגיס חתם אחרי ההלוואה, אז נזכרת ללכת לגיס, לא מועיל הערבות, באי קניין, צריך קניין. רק אם הוא יעשה איתו קניין, רק אז באמת הוא יצליח לגבות את החוב שלו. אומרת הגמרא, אבל ערב דבית דין, אם אתה עושה את זה בתוך בית הדין, לא סתם ברחוב תחתום יעבור, או בוא לבית הדין, נפתח תיק, תעשה את זה רציני, עוד פעם, כאשר זה בתוך בית הדין, לא באי קניין, אתה לא צריך קניין. ברגע ואתה בבית הדין, בית הדין סומך עליך, הרב מנחם, כיוון ובבית הדין אתה עשית את זה בתוך בית הדין את הדבר הזה,
אתה לא צריך קניין. למה? למה בבית הדין זה מספיק? אז מה אם זה עם רב גדול, אתה פתאום נהיית מחויב? מה זה נהיה הדבר הזה? אומרת הגמרא, דבהאי הנאה, דבהאי מלא, באותה הנאה שבית הדין סומך עליך. אנחנו מוכנים שרק הוא יחתום ערבות. אם הוא יחתום ערבות, הבית הדין סומך עליו. אז זה נותן לבן אדם הרגשה טובה, שבית הוא אחראי ובית הדין סומך עליו. גמר ומשע בית ליה. הבן אדם מסכים ומתחייב, ומוכן להתחייב. הדרן הלך גם פשוט, הוסניק עליו מסכת בבא בתרא, וכל הש"ס כולו. אני עכשיו מכבד את כבוד הרב קובלסקי, לבוא להגיד איתנו את הסיום, את הדרן הלך, ובבקשה. כשאני אגיד את זה, זה רצון נשים צדקניות שיושבות כאן, וגם אלה שלא נמצאים, אני בטוח שהנשמה שלהם פה. כיוון שפה הם קיבלו את המזון, וכתוב שכשאדם במשך חייו הוא קובע עתים לתורה, אז יש מלאך שכל יום יושב ולמד אותו. כך כתוב בחז"ל. אז המלאכים ביחד עם הנשמות נמצאים פה. נכון שאת האוכל הם לא קבלים את המרד של הבטטה, אבל הם צריכים אוכל אחר. הם כבר יודעים מה המשמעות, מה שהם צריכים לעשות. אנחנו פה בעולם למטה לא יודעים להעריך את מה שהם יודעים. הם כבר יודעים מה המשמעות של כזה עסקה עם הקדוש ברוך הוא. בשמיים סיפרו שהתמורה את הש"ס ביום של היורצייט של רבי יהודה עמוסי. זה שכתבת משניות, זה לא דבר רגיל. לגמור ש"ס במשך כמה מחזורים, עשרות יהודים, אלה שבשיעור ואלה שבדרך השיעור של הזום, כולם זה באותה שיעור. ביום שכזה יהודי שהוא היחיד שכתוב רבינו הקדוש, רבי יהודה עמוסי, זה רק סימן כמה מסירות השקיע אבי ברצלר כשהתחיל הדבר, כשישבתי איתו בבית ועשינו דיון והבאנו, כמו שעושים מבחן, 3 רבנים כדי לדעת מי יעלה בגורל, שיוכל להיות זכיין לבית כנסת המכובד הזה לעשות את השיעור. ובעולם סידר לנו את רב ישראל, זה הפרשיות של יעקב אבינו, זה ישראל, והבטוח שכשהרבץ משלך קיבלנו ממך את הטבת קידושין, לא בטוח שהיא ידעה שאתה תהיה מוביל חברתי. אתה יודע מה זה לעשות שיעור לקהל כזה? זה צריך להיות... איך אומרים, זה היה ערב לפני ההלוואה. זה הכל פה זה סודות. רואה את הצאצאים שלך, אני מתרגש שהקדוש ברוך הוא נותן לך כאלה מתנות. אני זוכר שישבתי עם אבי, אמרתי, אז איך אנחנו צריכים להתקשר לכולם? מתי זה היה אבי ששמו פתק לכל אחד? בתשע באב. בליל תשע באב אנשים באו לבית כנסת, ואחרי איכה מצאו כל אחד פתק שהוא צריך לציין אם הוא רוצה לבוא בוקר או ערב. על פי ההיגיון היה צריך להיות בוקר. למה? כיוון שבערבים יש שמחות. בוקר זה... אבל בורא עולם נתן מתנה. למה? כיוון שכשבערב כתוב בחז"ל, זה זמן של הכוחות של הקליפה של הטומאה. בבוקר זה להגיד בבוקר חסדך. בערב יש קשיים רוחניים. וכשיהודי הולך לישון ביתה, והולך לישון אחרי קדושה, שהוא לומד דף יומי, זה לקדש את הערב, זה לרומם את הלילה לבוקר. וככה זה משמיים, עם הבר מצוות ועם החתונות, וברוך השם, ודרך אגב, בזכות זה שזה בערב, כל הילדים יודעים שהיום בערב אבא בשיעור, סבא בשיעור, אם זה בבוקר, שיכול להיות כל יום, זה מחלקה שהוא מגיע. איפה זה משליך על הצאצאים? אבל זה משליך על האישה ממש כל לילה, הוא לא נמצא. אתם רוצים בר מצווה, בוא נעשה את זה, בוא נקבע שיהיה קבלת פנים בשעה זה וזה. יש כאלה שכבר באו עם הדף היומי המגיד שיעור לחופה ומרחופה, לחתונה גם עשו שגם זה כבר היה. זאת אומרת, הנוכחות של הלילה היא מאוד משמעותית לכל האירועים. וכשאנחנו נגיד את העיר רצון הזה, הזמן הלך, זה זמן של עת רצון שאפשר לפעול ישועות, וכל אחד יודע, איך אומרים, מה הוא צריך
וגם מי שלא יודע, הוא יכול לקדוש ברוך הוא, אבל אתה כן יודע מה אני צריך, כיוון שקדוש ברוך הוא המגיד מראשית, אחרית. הוא רואה את כל התמונה, אנחנו רוצים לבקש מהקדוש ברוך הוא, שנזכה בעזרת השם בעוד 7 שנים. לשבת פה. ואני מאמין שבעזרת השם אולי גם יהיה גם קהל חדש צעיר שיחליטו שמקבלים מענקים מהמדינה לקנות דירות פה באזור. אולי שר השיכון שם הקנות הזה קצת יתחיל לשחרר, לתת גם לאנשים בחיפה צעירים קצת תקציבים, לקנות פה דירות, בכל זאת צריך פה להגדיל את הגשפט הזה. אני יודע דבר אחד, שהרצון שלכם הוא כזה טהור, שכשאתם בעיר עצמם תכננו, שהקהילה תתרחב, בלי ספק, קדוש ברוך הוא ישלח פה עוד ועוד כוחות, כיוון שהתורה הקדושה זה קיום העולם. אני אגיד את זה ביחד עם החברים בבא בתרא וכל הש"ס. ועד החנן, דתן הלך מסכת בבא בתרא וכל הש"ס ודתן חנן. לא ישנא שמינך מסכת בבא בתרא ותשנא שמינן, לא בעלמא דין ולא בעלמא דעת. אז אנחנו מסכת בבא בתרא וכל הש"ס ועד החנן. דת הלך מסכת בבא בתרא וכל הש"ס ודתן חנן. לא ישנא שמינך מסכת בבא בתרא וכל הש"ס ישנא שמינך. לא בעלמא דין לא בעלמא דעת. זה הדבר היחיד שבן אדם עושה עסקה והוא סוגר עם הצד השני שהוא לא ישכח אותו. וזה רק עם הפלפור אפשר לעשות. זה הפעם השלישית אני הולך להגיד טוב וכוון. האדם אומר לקדוש ברוך הוא, אני גמרתי מסכת בבא בתרא. אני רוצה לדעת השם ללמוד את זה עוד פעם. אבל לא תשנא שמינך, אני לא אשכח ממך. אבל אתה לא תשכח ממני, לא בעלמא דין ולא בעלמא דעתי. זה בכלל לא דברים פשוטים. בא פעם יהודי לרב שטיינמן, הגיע בניו יורק איזה עשיר. דעת אנחנו מסכת בבא בתרא וכל הש"ס ודעת החנן. לא ישנא שמינך מסכת בבא בתרא וכל הש"ס. ולא תשנא שמינן. לא בעלמא דין. לא בעלמא דעת. סירות זה בפניך, אדוני אלוהינו לאבותינו, שתי תורות חומר נשינו באילום הזה, תימון אלוהינו בפה, חנינו בפה, רומי בפה, דף, בן בפה, החי בפה, אבא מרי בפה, רח, בפה, רח, ישבר פפה, סוחה בפפה, עדה בפפה, ירו בפפה. למה זכה פפה ל10 כאלה צדיקים שבכל סיום מסכת מזכירים אותם? הנקודה שלנו פה, שאנחנו הולכים עכשיו לדבר על ערך הראשי תיבות של הסמך מם, שזה הספר האחרא, זה בנוי מהאותיות סמך מם א' ל'. מה ראשי תיבות? סיום מסכת אין לעשות. למה? כיוון שכשעושים סיום מסכת מקבלים גירוי להוסיף ולהתחזק ולהביא עוד מישהו. תארו לכם שאם בזום יהיה טכנולוגיה שיש אוכל ושתייה, היינו בברוך גדול. מה היה יוצא מזה? כל אחד בזום שלו יושב בבית ואוכל, כל לילה הוא אוכל. לא, באו לפה. זאת אחד הנתינה הגדולה של קדוש ברוך הוא שבזום עוד לא סיפרו שיהיה ערים של זהב. את זה עוד לא סיפרו, לא ריח ולא אוכל. הכל כבר יש שם. לא ריח ולא אוכל, אי אפשר לדעת. בדור של היום אי אפשר לדעת מה יקרה בעוד 7 שנים. אבל אם יקרה עוד 7 שנים שאנחנו בלי נדר נחליט, אנחנו אבל נגיע לפה. נגיע לאכול פה. בשביל המרק של החלץ הזה צריך לאכול פה. בזום לא תקבלו את זה. אין כזה דבר. נמשיך. מעדינו נתיבו סורוס ולכינו כבינו לזם חובייס ישראל נהיה קולון אנחנו צצויים תצויים חובייס ישראל כאילו נהיה לשמך עולם נצרוסכו מאוהב את הרקמים צצר ולא אינו מידי יגידי בזרמי בחוקך למען לא יהיה גויש לא אינו מנתוך יגודל כבום כיסוני ברוך אתה עדינו אלמנו חוקכו אומן זה לא בואי בואי נמע אנחנו יובל אחד יהודינו אבסינו ששם תוך חלקנו יש בית המדרש אלוהי שם תוך חלקנו יש בית קרנות שואלים משקיעים אנו משקיעים דברי תוירו משקיעים דברי תהילים עונה המילים מקבלים שכר ועם המילים הם מקבלים שכר אנו רוצים לחייל מבוא רוצים לרשחת שלמרתלים דורים לרשחת אנשי טוב ימיד נרבו לא ירצו ימיהם
ואני אפתח בו כי רוצה בפניך רעי. ושאין לו לא ינסיים הצרדור הזה כל הש"ס, כן תעזרי להתחיל מהספרות וספרים אחרים ולסיימם. לימוי תולנמי, לשמוע לעשו, להפסיס ולכנס ולכנם דוסכו בעבו. בכל כולם וסחוס כל התנועים והמרואים ותלמידי חכמים יעמוד לנו לזרענו שלטום שלטו מפינו מפזרנו וזרע זרענו עד אילום מסתייגנו בסדח חותם זוי זו שבנו תשמור לכו וקיצוי זוי תזירכו כי ביומךו ויוסיפו לך שנוי זמאים אוי את יום ומינו בשמאל לא ישבחו אדוני המויתן אדוני יבורך אסמוי בשלוי ולבני קלטה לירושלים ולשכלל להיכליה ולגום ולמכה פולחנה נוכרה לאב והבת פולחנה לפני דרתרי וימליך קודשה בריחו במלכותי ויקרא בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל בעגלה לגמד קווים יבגו ברב משתבר תספר ותאמר מתכסה ויתדם ויתעלה ויתעלה שמי דקוצה ואלה מתחת מחתה ושירתה תוש בחתה וחבתה דמינן ואומר נבואה על ישראל ורבנם ועל תלמידון ועל כל תלמידי תלמידון ועל כל מהנדס כתבורייתא ויבטחה כנישה הסל ודבחולתה בתר יהיה לכל ולכל שכנה רבה נמשמיה חנך תדע ורחמי וחיי ארכם זנאים ולחיי ופולקנם וחדר מזמונים ושמיה יהי שקבעה רבה משמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל יבוא אמן רוצה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל יבוא אמן
עכשיו יש גם כן מסורים בדף היומי, כל התלמידים נמצא, שלומד בשיעור שכבוד הרב לא יצא. יישר כוח גדול על כל השיעורים. השם אחד הוא אלוקינו. האזור הזה היה דנציגר. לא היה פה רק שיעור, היה שיעור אחד ברוממה. כן? אבל חוץ מזה, דם יומיים לא היה מקום חיפה. והשיעור הראשון שהוקם זה היה פה. זה היה הודות למוטי ציסר. הוא היה אצלנו, התארח אצלנו, ואז הוא אמר, מה זה בבית כנסת כזה גדול, אין לכם דם יומי? אז למחרת, ביום ראשון, הוא מקבל טלפון מהרב קובלסקי, הרב קובלסקי קובע איתי פגישה, גם כל מאורות הדם היומי עוד לא היה כזה גדול, הכל היה נעשה סולו, זאת אומרת, הרב היה מרים טלפון והרב היה מדבר והיה... אני לא אשכח את זה, איזה סייעתא דשמיא הייתה, כאשר היו 3 אנשים בבית, והרב אומר לי, זה היה הגנבת שלכם, זה היה הרב שלכם, איך אמרת קודם, 2711, אז היום אנחנו ב-8,133 8,133 ימים ודפים שאנחנו למדנו עד היום.